מה ידין, מה השמועות אומרות? לא יודע, מה השמועות אומרות? שמעתי שאתה הפרזנטור החדש של אלומלייט. אבל זה שמועות מצאות מהר. כן, זה נכון, אני מצטרף לקבוצת אלומלייט בתור הפרזנטור החדש, ואנחנו מתחילים איזושהי דרך ומסע ביחד שאני ממש מתרגש לקרוא טוב. יפה, אז מה גרם לך לרצות לעבוד דווקא עם אלומלייט? אז קודם כל, זו חברה שהיא כחול לבן. ישראלית, זה ה-DNA של החברה להיות ישראלית. ומה עוד? אנחנו כולנו בתקופת מלחמה, כל המדינה, כל האזרחים. אני השתתפתי במלחמה, נפצעתי במלחמה, ואלומלייט החליטה שהם נכנסים מתחת לאלונקה, הם מצטרפים למלחמה הזאת, הם פשוט מייצרים מבנים ממוגנים, ומפזרת את זה לכל מי שצריך, אנשים פרטיים, אוכלוסיות, כל מי שרק מבקש וצריך את זה, וככה הם משתתפים ומגנים על אזרחי מדינת ישראל. הדבר הכי מדהים שיש, זה הדבר הראשון. חשוב גם לזכור שאלומלייט היא חברה שהיא פורצת דרך בעולם בתחום הבנייה, ואני גדלתי בבית דתי, חזרתי בשאלה, הייתי ביחידה, בסיירת מטכ"ל, אני מכיר מה זה אומר לפרוץ דרך, ואני מתחבר לזה מאוד. מדהים, ידין, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.